שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-22, פחות או יותר, ה-29 באוגוסט 2021. פה אני מדבר על מה שקורה במרומים, האנרגיה שמשפיעה על בנות ובני כל המזלות, ובעצם איך להתמודד איתה טוב יותר. אז מה האנרגיה שיש לנו בשמיים? אנחנו מתחילות את השבוע ביום ראשון עם ירח מלא מאוד עוצמתי, בדלי, צמוד ליופיטר ומשושה לפלוטו, ירח ש... מתרחש בשמיים בזמן שיש גם משולש בין כוכב החידושים לכוכב האנרגיה. זה זמן של הרבה מאוד חדש שמגיע אלינו בבת אחת. נהדר לאנשי חדשות, כי יש הרבה על מה לכתוב, יש הרבה דברים שמשתנים, יש הרבה דברים שמתקדמים, יש הרבה פריצות דרך. העולם זז קדימה הרבה יותר מהר. אם אנחנו רוצים להקביל את זה לעידן הדלי, אנחנו מדברות על ההאצה. אנחנו יכולות להרגיש איזו התקדמות מהירה האנושות עושה עכשיו, וזה לא רק במובנים טכנולוגיים, זה לא רק במובנים תרבותיים, זה גם במובנים אתיים, מוסריים, כלכליים, חברתיים. כלומר, האנושות באמת עושה קפיצת דרך, אבל אם הקפיצה הזאת מגיעות טלטלות, כי הקפיצה הזאת לא נעשית סתם ככה, היא נעשית כי השיטה הקודמת כבר לא מספקת את מה שהיא אמורה לספק, כבר לא מצליחה להביא את מה שאת ה... כבר לא עובדת. בקיצור, אז זה בא מקורח הרבה פעמים, זה לא בא מאיזושהי הערה ככה שהתרחשה כשישבנו באחו וערכנו פרחים. כל האנרגיה הזאת שגם יוצרת אצלנו דרכים חדשות לחשוב, מידע חדש שנכנס אלינו לחיים, תובנות חדשות, גמישות היא מילת מפתח כרגע, להבין שאנחנו לא יודעות ולא מכירות הכל, מותרנו להרשות לעצמנו לגדול, להיות מי שעדיין לא היינו. להיות סקרנים עכשיו, זה חשוב. לא להיות בטוחים שאנחנו מכירים את הדרך. לתת את הדרך להתגלות בפנינו. ליהנות מההתרגשות של אדמה חדשה. וככל שהשבוע ממשיך, האנרגיה הזאת נמצאת איתנו עדיין. יש כרגע משולש אוויר שהוא בעצם עפיפון בשמיים, שהוא איזושהי פורמציה מאוד מגנה ומאוד שומרת ומאוד תומכת בין ונוס ובין שבתאי ובין הדרקונים. האסטרולוגים העתיקים היו אומרים שאם זה עם הדרקונים זה לא באמת משולש, אבל בוא נגיד שב-23 לחודש, לא, אני כבר מערבת גם אסטרולוגיה בחלק של העברית, לא נורא, ונוס תעמוד במשולש לשבתאי, וכך תלמדו קצת אסטרולוגיה אולי. ובאמת זה זמן שבו אנחנו יכולים לייצב מערכות יחסים בחיים שלנו, לייצב את הערך העצמי שלנו, לייצב את המערכת שלנו, את מערכת היחסים שלנו עם כסף, עם עבודה. זה זמן מצוין להתקדמות בעסקים, זה זמן מצוין להיכנס לעבודות, זה זמן מצוין גם לבקש העלאה במשכורת. כשאנחנו נכנסים ל-25 לחודש, אנחנו מגיעים לאיזשהו סי של זמן שכבר אנחנו מכירים אותו מהעבר, שעוד פעם אי אפשר לדעת למי להאמין. יש מידע ויש מידע סותר, יש קונספירציות, יש דברים שמתגלים ועולים על פני השטח, ואולי אנחנו מגלים שדברים הם לא בדיוק כמו שחשבנו. והדבר הזה גם קורה במישור האישי כמובן, יכול להיות שאנחנו בחיים האישיים שלנו מגלות דברים, יכול להיות שאנחנו בחיים האישיים שלנו לא רואים את כל התמונה המלאה, או לא בטוחים שאנחנו רואים את התמונה המלאה, לא יודעים למה להאמין. צריך להיזהר בכל מקרה מלהיות נאיבים בזמן הזה. צריך לסמוך על עובדות, לא על רגשות, לא על חרדות, במיוחד בזמן הזה. זה מאוד חשוב לא לתת למחשבה להיות אובססיבית או קומפולסיבית, ככל שאנחנו מתקדמים לקראת ה-25, ה-26 לחודש. מרקור גם במשולש לפלוטו, גם במולות לנפטון, כוכב האשליות. אז בואו נשאיר את זה קצר. השבוע אני רוצה להזכיר שיש קורסים שנפתחים כל הזמן, גם בזום, גם פרונטלי. כל הפרטים ליצור איתי קשר בשקופית בסוף הסרטון. אני מאוד אשמח לשמוע מכם גם לגבי ייעוצים אישיים, גם לגבי קריאות וגם לגבי לימודים. יש כרגע את מבצעי הגל הרביעי של 35% הנחה על כל המחירים הרגילים, אז שווה להשתמש בזה. כל הפרטים ליצירת קשר בשקופית בסוף הסרטון. כניה פיילר, שלנו שבוע מצוין. להתראות.